למה את מכורה אליו? אז השאלה הזאת היא שאלה מאוד חשובה, ותקשיבי טוב למה שאני הולך לספר לכם. זה עשוי לשנות את חייך. בשבטים הפרימיטיביים, האינדיאנים האמריקאים, או במקומות אחרים, כשהגיע האדם הלבן, ושינה את סדרי חייהם, פתאום התחילו להתמכר לאלכוהול, לסמים, לכל מיני דברים. אבל לפני זה, לא היה התמכרות בכלל. ולא שלא היה להם סמים, ולא שלא היה להם טבק, אבל הם לא התמכרו לכלום. למה? אז מה ההבדל? ההתמכרות היא לא גנטית. ההתמכרות היא קשורה רק לדבר אחד. ההתמכרות קשורה לכאב שיש לך. כשיש לך כאב, אתה בא לפתור אותו על ידי ההתמכרות. כשאת מתמכרת אליו, למרות שהוא לא רוצה אותך, את באה לפתור כאב שיש לך. את אומרת, לא, אבל כואב לי כשהוא לא רוצה. לא, לא, אבל זה בא לפתור איזה כאב של רקנות בחיים שלך. את מעדיפה להיות מכורה לסיפור שלא קורה, או למישהו שקצת רוצה אותך, או יזיז שלא אוהב אותך, אבל לא להישאר עם איזה סוג של רקנות בחיים שלך. לכן הפתרון הוא למלות את חייך. Get a life, תהיה מסיבה. זה הפתרון, ואז לא תתמכרי לאף אחד. כי את תרגישי מלאה. למלות, לא להיות עסוקה, למלות את חייך. כשאת תהיה מאושרת עם עצמך, בלבד, בלבדות, לא בדידות. תהיה מאושרת עם עצמך, עם החברים שלך, עם הפעילויות שלך, עם הדברים שלך. לא תתמכרי לכלום. אנשים לא מתמכרים, הם מתמכרים כשיש להם כאב נוראי ורוצים לחסות אותו על ידי ההתמכרות. בעצם, את בוחרת להתמכר אליו כי הכאב של זה שהוא לא כך רוצה אותך עדיף על הכאב שאת מרגישה בלבד שלך. אז לכן, מלי את חייך, ואז לא תתמכרי לאף אחד, ופתאום גברים ירדפו אחרייך. אז אם את רוצה לבוא לשמוע עוד, לראות את ההופעה שלי, יש לנו בבאר שבע ב-5 לתשיעי, בתל אביב ב-14 לתשיעי, אז יש פה לינק לכרטיסים, ואם אתם בטיק טוק ובאינסטגרם, אז כנסו לפרופיל שלי, יש לינק לכרטיסים, בטיפול המשרנו, ההופעה מגניב, מצחיק, מלמד, ומחזיר אתכם לצייר הכוח. נתראה שם.